אין מנהיגות. כולם יודעים שאין מנהיגות, לא יודעים מי המנהיג. לא יודעים מי... הליכוד, יום אחד הליכוד, יום אחד המערך. יום אחד המערך. יום ליכוד, יום מערך. לא יודעים. יום יום, לא יודעים מי יהיה לנו מנהיג. שניר. שניר הוא ראש הממשלה. כן, אבל זה זמני, כי יש מלחמה בינו לבין המערך. על השלטון. מה צריך לעשות? העיקר, המצב קשה. העם סובל מאוד. מאוד מאוד סובל. כולם מרגישים שזה לא אמת. שעם ישראל צריך מנהיגות. כן. כן, כן, ומרגישים את זה. זה ממש מרגישים שזה הזמן שצריך לקרות דבר מיוחד מאוד לעם ישראל. כן, מה זה? ואנחנו... אנחנו זכינו, אתם זכיתם, yeah. לפתק הזה, הצילום הזה, לפתק האורגינלי, יש לכם את האורגינלי? כן, בצוות. ברוך השם. הפתק הזה, הוא מעורר הרבה אנשים בעם ישראל שכן יודעים מזה, אבל עדיין לא כל עם ישראל יודע מזה. איך עם ישראל היום רוצה לדעת, היום מה הוא צריך, איך הוא יכול להיכנס למצב אחר. הם מחפשים דרך, הם מחפשים, עושים שביתות, שביתות רעב, שופטים רעב ליד הכנסת, ובמלכי ישראל, בכיכר מלכי ישראל, כיכר מלכי ישראל זה ככה. אני רוצה שביתות. יש הרבה, בסדר, זה יורר. איך מביאים את, איך עם ישראל, מה עם ישראל היום? יש איבי הנחל. מה לעשות? מה עם ישראל צריך לעשות היום? לצאת מהמצב הזה. עם ישראל היום צועק, לא יודע לאן לצעוק. צועקים, הנשמות צועקות, תצילו. רואים שכולם נמשכים ברבי נבנת. כל העם, בכל רואי לו, נמשכים לרבי נבנת, וזה לא על חינם, ויש בזה, יש בזה עניינים פלאים שאנחנו לא יודעים. פתאום נתפרסם רב נחמן, ונתפרסם הפתק הזה שהיה בסוד 50 שנה. 60 שנה. 67, כן. כן. היה בסוד, כל העולם לא ידעו, ולא המדינה, ולא... רק נתפרסם בדרך נס, הוא נמצא. הפתק נמצא, ובדרך נס נתפרסם עכשיו. מה לעשות איתו? מה עושים עם ישראל עם הפתק? מה עם ישראל צריכים לעשות עכשיו שנתגלה הנס של הפתק? מה עם ישראל צריכים? העיקר צריכים לפרסם את שם רבינו שכולנו בכל עולם תלוי בו. העיקר והיסוד שהכל תלוי בו, הוא נתקב לצדיק ואמס, לרבי נפוש. אם אנחנו לא נסתכל על הרבנים ולשקר, העם בעצמו יבחר בו את רבינו, זה מספיק. זה התיקון לכל הרבנים, לכל השקר, זה תיקון גמור. ונצא מן הגלות, ונזכה לגאולה שאנחנו מקווים כל כך שנים. כן, עכשיו הוא סוף הזמן. סוף הזמן. אנחנו מקווים, יש עוד 200 שנה, זה גם כן הרבה בשבילנו. אבל אנחנו לא יודעים, לא יודעים. רבין הקודש כבר גילה הקץ. יש ספר... מגילת סתרים. מגילת סתרים. שם הוא רבין הקודש גילה את סדר רבי נמשיך. ומתי יבוא? באיזה חודש, באיזה יום. אבל זה נעלם איתנו, לא יודעים. זה נכתב, גם כן טוב, זה נכתב בראשי תיבות, אבל יש פה כל
העניין ביית המשיח, כל העניין, איך יבוא, מתי יבוא, כן. הננח, החתימה של רבנו, עם ישראל שמחרו, יבינו בפתק שהעניין של החתימה הזאת, כן. זה חתימה חשובה, מה עם ישראל, עם ישראל צריכים לעשות עם, עם השם של רבנו, הם יכולים להתקרב על ידי זה? על ידי השם הזה? אני לא יודע כלום. אני יודע רק שיש חתימה מרבנו. האם זה מסוגל? כל הפתק הזה, זה, רואים שזה לא, לא, שזה לא משהו לידע. זה עניין למעלה מהטבע. האם זה טוב שיגידו את זה? שיגידו את השם הזה? שעם ישראל יגידו, יזמרו את השם הזה, נא נח? כן, זה, כן. זה, כן. זה, זה, זה מקרב, את ה, מקרב את הגאולה, כן, שיגידו כן. ויזכירו את שמו? רק זה שיתפרסם שמו בכל אוהלו. וזהו השם שלו. נא נח זהו עיקר, זהו כולל בו כל הגאולה בכל הישועות. איזה אופן? כלול בזה השם. זה כי עיקר הוא תולי ברבינו. העיקר הגאולה, עיקר בית המשיח, תלוי בקרבות הצדיקים. שידעו העולם שיש צדיקים קוראים לרבינו ותלמידיו, רבינו הקודש ואנשיו. זהו עיקר הגאולה תלוי בזה. זה מותר להודיע לפרסם לכל עם ישראל. כן. עד עכשיו לא אפשרות לדבר מזה. כי העולם לא ירצו להתקרב. אבל עכשיו, אפילו עכשיו, איך שאנחנו אם אנחנו נתקרב לרבינו רב נחמן, אז יבוא משיח ויהיה הגאולה, ויהיה ניסים ונפלאות כאלה של עולם ועולם. יותר נפלאות מיציאת מצרים ומכל הניסים שיש בתורה. זה ככה ברבינו, אנחנו לא יודעים כלום. רבינו הקודש הודיע וגילה טיפה מן הים. מזה. יש בספר המידות הדיבור מרבינו שגילה ביד המשיח תלוי בקרבת הצדיקים. נו, אנחנו יודעים את דבר רבינו עם מעיינות. כל דיבור הוא מעיין חוכמה שצדיקים. וגם זה העניין שגילה רבינו, שהביא את המשיח זה בקרבת הצדיקים, ואנחנו יודעים מה זה, מי הם הצדיקים. רבינו ואנשיו, אמיתיים, לא השקרנים, יש שקרנים הרבה, ברסלב, בברסלב, כן. יש שקרנים, אבל זה לבא בחשבון, זה לא ברוסלב, ברוסלב זה רק האמת, שקר בברוסלב. אפשר לומר שהתקרבות לצדיק האמת, ההתקרבות בשביל אדם חילוני, אדם שלא יודע יהדות. זה צדיקים, זה אלו של רבים, והם הצדיקים, רבני הקודש זה העיקר. ותלמיד היה קודש הבנת. אבל יהודי היום ברחוב שרוצה להתקרב לרבינו ולא יודע ספר תורה ולא יודע כלום, האם בשבילו להתקרב לרבינו על ידי הזכרת שמו, מה שכתוב בפתק, האם זה יפתח לו, יעזור לו להתקרב לצדיק? כן, כן, כן. שיזכיר בכל עת צרה, בכל עת ובכל שעה, ננח. שישיר את זה וישיר בשמחה. איך? איך, איך? כן. איך? זה דבר קל, וזה העיקר הכל. כי העיקר היא רבינו רב נחמן. נחמן, זה פשוט כפול משורש של דבר,
ועשרה אותיות עם עשרה מין נגינה שגילה, עשרה מין נגינה שגילה, וזה היה טול יעקב. כל הגולה. רק להגיד לו רגע בפה, נענך, בסיר, בצמחה, נענך. על ידי זה יתקרבו כולם מרבינו, וזה יותר הגדה. עיקר הגולה זה רבינו. זה השם, נענך, זה עיקר הגולה. נענך, נחמן, נחמן. מיומה. זה יצאו לי עיקר הגולה. זה מסוגל לכל אחד, בכלל ובפרט, כל אחד שיתפלל ויגיד בפה זכות רבינו הקדוש שיגן עלינו, על כל ישראל. זכות נענך, נחמן, נחמן מיומן. כן. לא, אבל היום חולקים את זה. לא, העולם מחפשים את זה. לא. אם נגיד לעולם, אם אתם אומרים לעולם, העולם היום, אפילו הרחוקים שביותר, הם מחפשים דרך פשוטה מאוד, ודבר טעים מאוד וקל מאוד, בשביל להתקרב לקדושה, להתקרב לצדיקים. לא, צריכים לפרסם את זה. שהעיקר הגולה תלויה ברבינו רבי נחמן. להתקרב אליו. מה להתקרב? ללמוד ספריו ולקיימם. אז יהיה הכל זה, אז יהיה הגולה השלמה. ומה עיקר העצה של רבנו? מה עיקר העבודה? זה עיקר עבודה, שעיקר מה שגילה רבינו, אמת כזה, שאין בו אוילום אמת כזה. וגם אנשיו אמיתיים, אין יש להם חלק בזה. וזה עיקר מה שאנחנו צריכים ללחום ולהתגבר על כל הסונם, על כל... יהיה תלעות כאלה שכל אוילום, כל הגויים יתייעדו. כן, יהיה פלאות כאלה שכולם יראו בעיניהם את השם יזבור והתורה והאמונה, וזה רבינו הקודש הוא בכוח כל דיבר שגילה ועולם שיש ממנו ומתלמידו רבי נתן הליקוטי הלכות, ליקוטי מרון, כל דיבור שלהם זה תיקון כל העולם, ועל זה היה במשיח והיה הגולה השלמה. כל הגולה תלויה בעיני שנזכה להתקרב אליו, ללמוד ספריו באמת ולקיים ולקיים. זהו, יגלה וביד ריח אותנו לכל התורה, לכל... זה העיקר השורש והעיקר רבינו רבי נחמן. כל תורה, כל דיבור, כל מעשה, כל שיחה שגילה בעולם, זה הכל בחיותנו בתקוותנו. וזה יהיה הגולה. זה דבר ידוע לנו. בקבלה שרואים בחוש שהמחלוקס עשרה יעבוד, זה היה עניין הגולה. זה מתבשל בזמן שהבין הקודש היה בעולם. זה מתבשל, מתבשל. אז זה כבר די קרוב, נכון? זה כבר מתבשל הרבה זמן, אז זה כבר מאוד קרוב. זה קרוב מאוד. העניין הגאולה השלמה ביד משיח. בוודאי. בכל רגע שיהיה עם ישראל יתקרבו לרבינו.
ולא ישמעו לכל הבנים, לכל המתנגדים. כן. אז יהיה גאולה תכף. כן. והרחוקים יגידו נא נח, זה מה שהם צריכים, הם צריכים פשוט, זה יקרב, זה יביא אותם. קודם כל. לקבל. מי שיקבל, יקבלו, יקבלו. אפילו אחד, כשמתקרב לרבינו זה התקרב את הגאולה. כן, זה ידוע לכל. ויכולים לראות, כן, ולהבין שמה שיות כאילו לא היה, אילו היום לא היה. רק משיח יגיד תפר של המה שיות, וגם על הקדם הלן. כן, וזה זה, הוא החיות של כל עם ישראל ושל כל העולם, תיקון כל העולם. זה עניין חדש, עניין הגאולה השלמה, שלויה אחרי הגלות. עכשיו הגאולה, היה כמה גאולות, והיה חיים גלות. אבל עכשיו, הגאולה הזו, לא יהיה אחרי הגלות. כבר, כן. ויהיה ניסי ונפלאות כאלה ואילו, מתגלות כזה שהתקרבו כל העולם לשם מזבוח וכל השורים והפקורסים והחויקים יהיה אין תיקון ממה שאפשר יהיה אין תיקון על ירבינו זה בזה יתו לראו עיקר הגולה שלנו של כל העולם זהו, עיקר הגאולה, ספר ירבינו אומר, כן, ללמוד לקיים. עוד יהיה עולם אחר. ועכשיו בחושך, גלות, נתרחקנו מאוד. אבל רבינו אומר לכם, הוא מכר בכל עולם, את כל אלו שנדמה שאי אפשר לקרב עם משום אופן שבעולם הרבה נקודש יכול לעבור הוא יכול לתקן ולרפות ולהחיות ולקרב יש מזבוח התורה לאמונה אק אותו דיבוי שהעם יתקרבו לא יסתכלו על רבנים ועל מתנגדים והם כל אחד יכול לראות מה שהלכות לתפילות, ומה זה לכות למרון, ומה זה לכות להלכות, ומה זה לכות להיצות, זה יהיה אילו חדש. יהיה קרב כל אילו מהשם מזבור ולתורה עולם חסד ייבנה. נכון? שיר של חסד. שיר. חסד. עין בית. זה עם בית חסד, פשוט קשור לשמור לשמור בו, זה הניגון, חסד, כן. שוב משניים נימין, כשל הכינור, הבן הקודש כבר אמר, הכנתי כבר הכל למשיח. הוא כבר איכם לנו כל האישור, כל מה שאנחנו צריכים. אבל לא יצרים לב, לא יודעים. אז הוא נמצא בעולם. הגאולה נמצא בעולם. כן. ולא יודעים. הסתם. רק ממשיך עם עצמם. הכל הוא רואה וממשיך עם עצמם לרבינו. ואני אומר שזהו הגאולה. הכל הוא רואה. סבא, הספר איבי הנחל, ספר איבי הנחל שנתתם, עכשיו נתתם לנשיא הרצוג. יו. זה הספר, זה מכתבים שכתבתם לנשיא שזר. כן, כל מכתב הוא אמר לי, הנשיא שזר.
הוא אמר לי, כל מכתב שבא לו, הוא תגב הלך לנשיא לנצי. שניהם קראו שהעיקר הוא רבי נבדבר. כן, הם השכירו למכתבים, הם נשרשמו מאוד. שניהם. זה ניצור לפרסם את זה. שזר, ובן צבי או ידידים, כולם יודעים. ובזמן שהוא היה נשיא, הוא נכנס אליו בכל זמן, בכל איזה זמן, וכשהקיעו המכתב, כל המכתבים הוא ראה אותם. ואני הייתי אצלו ואצל בן צבי גם כן. הוא היה בטבריה, ואני הייתי אצלו במלון, ונתתי לו מתנה ספר לקוטי לחוז, ו... אז מה מעכב? רואים שהמכתבים האלו, שני הנשיאים, הם החליטו שזהו הגאולה. הנשיא שזר ראה גם את הפתק, אני יודע. הנשיא שזר. כן. ראה את הפתק. כן, כן, ודאי. ומה הוא אמר לך? הוא קיבל את זה. ואמר שזה היה חתיכת נייר יכבוש כל העולם. ככה אמר. למה לא פרסם את זה? למה לא גילה את זה אז? מה הוא אמר? מה היה? הוא הגיע. העולם היו חייקים לגמרי מברסלב. רק עכשיו אפשר לדבר, כי העולם ממשיך מעצמם. לרבינו. אבל הוא קיבל את זה בשלמות. כן, שניהם. גם הנשיא בן צבי. גם הנשיא בן צבי וכל המכתבים, הוא עבר חיליו ושניהם קראו את המכתב, ונתרשנו מאוד. אז משיח מחכה. זה רק אני יודע, הוא סיפר לי, שזר, הנשיא שזר סיפר לי. שכל מכתב שבא לו, הוא הלך תקף לבן צבי, לנשיא בן צבי. והנשיא בן צבי שיבח מאוד המכתבים. גם הנשיא הרצוג כתב לכם מכתב... כן, כן. אתה יש לך? אני לא שומע. הנושא עכשיו. אני שומע, זוכר שהוא אמר... איפה... אצל מורבנדור. כן, שהוא מאוד מעריך. צריך להגיד לו שזה שלי. הוא מאוד מעריך את זה. הוא כתב שם שהוא מאוד מאוד... הוא נורא מאוד. מעריך את... כן. אז עכשיו למה יש לו? ויכולים אפשר על ידי... אז המכתבים האלה מקרבים את עם ישראל לרבנו, זה טוב שאנשים יהיו אליהם את הספר יביע נחל, זה מדבר מ... כן, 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 הוא בעצמו נתרשם מאוד, מכל המכתבים. מכל העניין, כן. והוא לא כל כך מהר, הוא מדבר דברים כאלה, מה שדיבר על המכתבים. מה עכשיו אנחנו צריכים לעשות? גם כן רואים הקבלה, אבל אולי צריכים לקבל מן רשות לפרסם את הקבלה. את המכתב. הוא שלח עדיי. הנשיא הרצוג. אבל לפרסם צריכים לקבל רשות. ודאי. צריכים לדבר עם אביבה, שהיא תדבר איתו, אם הוא מסכים לפרסם את המכתב. זה דבר גדול. כן. עכשיו, שנעשה לסבא מסיבה בבית הנשיא. זאת אומרת, סבא. הנשיא שזר, והנשיא בן צבי, והנשיא הרצוג. שלושה. מזומן. כן. אנחנו רואים שבית הנשיא מקבלים אתכם עד היום הזה. כן. וחשבנו שיהיה טוב. לפחות עכשיו, אחר שיצא איבי הנחל החדש, איבי הנחל, הם כולם, הם מסתכלים עליי כמובן, כצדיק. נו, אבל זה מקרב, זה הספר, איבי הנחל, מקרב את כולם, כולם,
כשקורא בספר, הוא אומר שזה פלא. כן. אז נעשה מסיבה לכבוד סבא. מה שהתפיס הנשיא, הוא בדק כל המכתבים ולקח התמצית ולקח והתפיס 32 מכתבים לב. כן. וזה הוא פתח שער גם להתפיס, צריכים להתפיס כל ספר בינו וגם כל המכתבים שיש עוד שלא נדע. יש אצל עורך דין יהודה שמה בתל אביב ברעננה? הוא ברעננה, הוא עורך דין ברעננה. יהודה שמה? כן, רובין. רובין זה העורך דין שהיה ברעננה? זה שהיה לוקחי לחדרים למקווה? כן, רובין. כן, יהודה רובין. יש לו כמה מכתבים ש... יש כמה מכתבים שמצאו בזמן החיפושים. בגנז. הוא לקח אותם, וצריכים להגיד לו שנצלם את זה, נצלם את זה. כל מכתב הוא... גם אני חושב בגנזך של המדינה יש עוד, גם בגנזך של הנשיא שזר יש עוד מכתבים שנמצא בעזרת השם. שימצאו, שעוד לא מצאנו. כן, יש עוד מכתבים. לפרסם את הפתק בכל הדרכים, ברדיו, בטלוויזיה, בכל... הפתק, אפשר לפרסם אותו בטלוויזיה וברדיו, בכל האמצעים, כן, אין בעיה. כן. זה מסוגל מאוד בכל אחד שצריך ישועה, יש לו איזה צרה, יש לו... מה שיש לו איזה צרות, שישירו בשמחה את השם. אתה שם, ולחבן, הוא יכול לעזור לנו שנזכה העיקר להתקרב להתרה, לאמונה. אמונה אמיתית. יש אמונות הרבה, יש אמונות, גם בגויים יש אמונות, אבל רק עוד שקר. אמונה אמיתית, לעניין מיוחד. Nachma, MayUman, Nachma, MayUman, Nanach, Nachma, Nachma, MayUman, Nanach, Nachma, Nachma, MayUman, Nachma, Nachma, צריכים לקחת זה הנכה מה שמו? יורם? כן, יורם ויניקו הוא חולם את היום בלילה הוא לא צריך אותו בחולון, כן בלילה יכול לתקנו אותו הוא יכול איתנו בכל הערים עם רמקול עם רמקול וגם... מפתקאות, עם ספרים, מפתקאות. לא, כן. הניגון. הניגון של רב, של... איך קוראים לזה? בקסטה. בקסטות. כן, בקסטות. גם בדיוק. כל הלילה בכל מקום. מה שרש בו היום. שיש שם נחמן מברוסלב.
סבא. כן, הם יכולים לדבר הכל. תגיד לו שבטלוויזיה אפשר לעשות רעש בבת אחת לכולם. ואם יצא מניות מהממשלה? למה שיהיה מניות? אוהבים את רבנו. הם יגידו שבואי נותנים להם מנוחה. למה? לישון. אז נעשה את זה. אז נעשה את זה ב... הם יבואו ירקדו איתנו, הם יצאו מן הבית. כן. וגם בטלוויזיה, גם בטלוויזיה, כל המדינה רואה בבת אחת. כן. כן? אפשר לרקוד ולשמור ושכולם רואים באותו זמן. איך אנחנו רוקדים ושמחים ברבנו. כן. צריך לדבר, יש שם... תשאל אותו, אתה רוצה לשמוע את התשובה ברורה. יש בטלוויזיה, יש שם פקיד. הויזמן, הויזמן. כן. שהוא על ידו אנחנו יכולים לעשות בטלוויזיה מה שאנחנו רואים. הוא מקרוב לרבנו. אז זה טוב להראות את זה בטלוויזיה? תשאלו אותו אם זה טוב, זה כלי, כי זה כלי שיש עליו... כן, כן, בוודאי. לא, זה כלי של מחלוקת. בוודאי. תשאל, זה כלי של מחלוקת. אף על פי שעושים שם מחלוקס בטלוויזיה, לא שמים לב לזה. רבנו עולה על כל זה. אפשר בטלוויזיה לשמוח ולרקוד כן. נקבל נפשות אמיתיות שבואו ונרקוד ונשור ונזמר ונשור כן אבל עכשיו תשאל אותו וגם כן אנחנו יכולים לרקוד בכל הרחובות בכל מקום עם אוטו בכל מקום של רמזורים, רמזורים. כן. יש שלא יורד, שצריכים לעמוד. כן, צריכים לעמוד שם. לעמוד גם כן. כן, פה, שאנחנו נשענים, מדוע הם נשען? צריכים להודיע לפרסם. את האמת, זה מתקבל, כן. הרבנים, ושח, וכל הרבנים, ורדים לשם, הם רבנים, הם יהודים, וצדיקים, יש בהם שקר, והם מחפשים כסף וקובעים את הפרסום. אין לנו שום שם לשים קשר איתם, עם האמת. אמת מארץ תצמח, סוף האמת לנצח. זה טוב שעם ישראל ישמעו ממכם מה שאתם אמרתם על הרבנים שידעו להודיע לעם שהכל שקר, שזה לא אמת. יגידו רבנו מה שיגידו, אבל... הם לא רוצים להכניע עצמם, הם לא מחפשים אמת, הם מחפשים כסף וכובד. כן, זה גאווה. זהו. עכשיו, העם רוצים... כמה זמן זה ייקח? גם עם יצחוק אני... אז אנחנו נתחיל לרקוד ולשמוח ברחובות, זה לא ייקח הרבה זמן עד שכל עם ישראל ירצו את זה גם כן. כן, כן, בכל כבר. כולם יצטרפו. עם ישראל מחפש היום שמחה. אני חושב שהוא בלילה הוא ייתן לנו את האוטו שלו. ויש לנו, יש נהגים שהם... ברוך השם, ברוך השם, יש לנו הרבה נהגים. כן, אבל אוטו... הוא ייתן, בלילה הוא ייתן. כן, כן. אפילו ביום, אתה שואל אותו, הוא ישמח. הוא ישמח, לעשות. אבל בטלוויזיה זה אפשר בלילה אחד שכל המדינה תראה את הפתק. בלילה אחד, במקום ללכת ברחובות, כל המדינה בלילה אחד, בתוך הדירה שלהם, רואים את השמחה ולהשתתפים. נו, מה שיודע, צריכים לעשות. כן? כן. סבא, אני עסקתי בזה 20 שנה. תגיד לו שאני... 20 שנה הוא עבד במקצוע הזה. לפרסם ולפרסם. אולי הוא נברא בשביל זה. כן. כל אחד צריך לעשות מה שהוא יודע, מה שהוא יכול. הוא צריך מחויב. אם לא, אז נחשב
כמו שהוא עשה כל הצרות, העיקוף הגודה וכל הצרות, אנחנו סובדים כל אחד מישראל, כל עם ישראל, הוא חייב לזה. כן, אם הוא לא יודע לעשות ולא יוצא, אז זה דומה, כאילו הוא הרג, הוא עיל יתיק לו וכל הצרות שלו. אנחנו רואים רבי נחמן, הוא איש היחיד, והוא לא ישראל לכל אוהלות. הוא יודע מה שהוא רוצה. יש כבר הליקות עם ארון כזה, הליקות הלכות כזה, ויסמנסיות כאלה, ושיחות כאלה, והם מספיקים לנו. להחזיר את כל הורון לתשובה שלמה ולעבוד השם באמת. כן. בסיום השיר יהיה לעוד כאלה שלא כי המפסיד שהיה זה רק זמני. ג'יר מצרים, שם, היה לפני 4,000 שנה, היה נס, וזה נגמר. אבל הנביאות של רבינו, ויהיה ניסים כאלה, שעדיין לא יודעים איזה כוח, איזה ניסים יש לו. זה הנס הכי גדול שהרבי נהיה קודש נמצא בעולם כזה. הוא בא לי, הוא אילום לקו, הוא אילום לשם מזבור, התורה, לאמת. הוא אמר, נצחתי ונצח, גמרתי להם. מה פורש? כל העולם חלקו אליו, אבל הוא גם בין הקודשיים בסדר מידות. השם הקודש ברוך היא דעתו נויתה תמיד לרוב. היא ברוב השעי, אין דעתו נויתה רב. רשעים, לא רק רשעים רוצחים, יש רשעים רוצחים שהם הולכים עם גרביים לבנות ועם שפרן וגדול, כן, והם רוצחים, הם מסתירים את האמת, אז מנהלו, כן, הם עושים עצום צדיקים, הם צדיקים שהם יודעים לעזור לנו. רבינו כמו שאמר, כן, רק אני יכול לעזור. יש דברים שיש לילד שם שום תיקון, ושום אחד לא יכול לעזור. אבל אני יכול הכל, מה שאתם לא יכולים, אני יכול. הוא יכול לעזור. כן. וזה יהיה איזה עניינים פלאים כאלה שיהיה בעולם. זה יהיה שמחה כזו. אפשר להגיד כבר שהחזרה לארץ ישראל עכשיו זה חלק מהפלאים האלה? עכשיו שבאים לארץ ישראל, העלייה מרוסיה, שאנחנו באנו לאדמת ארץ ישראל. כן. זה חלק כבר מהגאולה השלמה. חלק גדול. יהודים ואפילו יהודי אחד זה יזרזר לא בלי הסוסור. בפרוט, הם יהודים, בני אברהם יצחק יענקל,
הם לא היינו מעילים ולא ימלאו אותם, הם לא יודעים כלום. יציניק שנשבע. אותה, יש לו דין אחר. הוא נשבע בן האקים, הוא הולך לטריפות, הכל, הכל. גם הקיבוצניקים, גם בארץ ישראל, הקיבוצניקים גם כן תינוקות שנשבו. כן. לא יודעים. לא יודעים. זה נסדר את זה שנשבו. כן. זה היה כל נעשה בי השקר. נעשה חורבנה כזה. אז כולם יכולים לחזור בתשובה. כן. אז כולם יכולים לחזור בתשובה, המקום, הקב"ה יש לו מקום לכולם. כן. אני... רק אני יכול לחזור. רבינו הקב"ה. לא. הבקר אמר שהבת מלך נפלה חלשות, היא קיבלה כל הכדורים עם רעב. ואני רואה, הרבה כבר אמר, ואני רואה פה אותה. אז אמר רבינו, דילוש נידיש, איניח הילדי. איניח, נבזיר, נבזיר, איזה הרבה כבר, איזה עולה בית לארץ. איזה בנפילן, איזה דברגר, כל הכתברון הוא רבינו. אבל בחוכמה גדולה, נצחים להיות חוכם, חוכם, עם אין מעצמו. ראש בישראל. הרבה נקודת גילה טיפה מן הים. כל דבר הוא מועט מרזיק את המובה. מועט, זו ברכה. הוא מרזיק את כל העולם. אמרו בה, אמרו בה, זה אחר, מישהו... תמצית. כל רואי לו. רבי. ראשי תיבות, רבי? יו, ראש בני ישראל. כן. הוא הראש בני ישראל, הוא הרבי. רבנו הקדוש, הוא הרבי. הוא ראש בני ישראל. הוא לא סתם אמר זה. זהו, מי שגיל הזה, זהו. הוא ראש בני ישראל, הוא הרב. כי מרחמם ינהגן. גם כן, רשום מחושך ידעמו. הוא ישתהי בסרב. רשום רוצחם, שאם הרחיקים מסירים, מנורי לו את האמת. כן, ראיתם רק כסף וכל התעלות, כן. רבנים. רבנים. כן, יש רבנים כאלה, אבל לא, אילי זו... רבנים בחושך ידענו. מה? אבי נקוד ישראל, אבי רב השייכת לשייכת לישראל. איש ישראל. לישראל. איך הוא רבנות? הבונות זה שייך רק לגויים. נו, איך בואו לבונות? זה לא שייך לנו. איך בואו לבונות? בואו לבונות זה מי שנהל הראש בעיץ אני איתי. אתה נקרא את זה. בשביל זה כל... בשביל זה הלכים לבונות. הגמרא אומרת, אין הוא למעבר הבערה, אין אם כן נכנס לרושתות. רושתות זה איפה חדש. פינגה, כן. וזה הוא, נבוא איזה צדה שנה למדע. לשנה למדע, הבני. אם הוא היה רואי למקרדים את רבינו, זה יהיה, יעבור הזמן. רואים, אני רואה לפני יויצה משל משנה. אני רואה מה שהיה לפני משל משנה ועכשיו. רואים את קרמות הגולה. חדשולים. כפי שאנחנו, הוא יגור חדשו להם, שיהיה
חורבן כזה, כמו חורבן אצלו. אבל השם יזכור לך מחנה, הוא רואה את הנשמה שבידינו. לא יודע. אז כבר אין שום ישבל מכם. אז כבר... הוא גילה את זה שאין שום ישבל מכם. אבל בלודו, גם תוי ובוי, יש איש, יש הכל, כל עצור. הוא גילה, אין שם יש בוילום כבר, שאני בואי, יש לנו בוילום. אז אין שם יש כבר. הוא יכול לעזור הכל. אז באמת, מישהו רוצה באמת לעזור. וגם כן, הוא רואה פעולות, רק אפילו באלה שלא יודעים ממנו. אם הוא כבר נמצא בעולם, על קטנרון וכל מה שגילה. והעיקר רבינו בעצמו, יש לו עולם שכבר, כבר... האמת נעצר הכל. אכלת? כן, ברוך השם, ברוך השם. ברוך השם. יש מישהו בבסוף? אולי תהיה עם כסף. בלודו, או גם תוי ובוי. יש איש, יש הכל, כל עצור. הוא גילה, אין שם יש בוילום כבר, שאני בואי, יש לנו בוילום. אז אין שם יש כבר. הוא יכול לעזור הכל. אז באמת, מישהו רוצה באמת לעזור. וגם כן, הוא רואה פעולות, רק אפילו באלה שלא יודעים ממנו. אם הוא כבר נמצא בעולם, על קטנרון וכל מה שגילה. והעיקר רבינו בעצמו, יש לו עולם שכבר... האמת נעצר הכל.